קהל קדוש ונכבד, אנחנו נראה בעזרת השם כרגלנו דברים הקשורים לכשרות, נדבר על שאלות בענייני כשרות שהצטברו. שאלה ראשונה, אדם שואל וזה אקטואלי, הוא רוצה לקנות לחג לעובדים שלו יין. העובדים חלקם לצערנו הרב לא שומרי שבת, האם הוא יכול להביא להם יין, יין לא מבושל? צריך לדעת שלעניות דעתי פשוט שכן מותר להביא. אנחנו יודעים שיין שהוא לא מבושל ונוגע בו מומר, מוזג, שותה ממנו, אדם שמחלל שבת בפרסיה יש לו דין של מומר, אם כי מרן לא הזכיר מחלל שבת בפרסיה, מרן בקופלה מדלת ביורי דעה כותם מומר, אבל לפחות אתה מציל אותו שהוא ישתה יין שהופרש ממנו תרומות ומעשרות ללא חשש אורלה, יין כשר, יין מהדרין, מה שהוא אחר כך נוגע בזה והוא שותה מזה זה עניין שלו, זה הוא אבל לפחות הוא שותה כשר. אם אני לא אביא לו את זה, לך תדע אם בחג הוא לא יקנה לעצמו, יש יינות שמוצר עליהם לא כשר שמרחם לפחות זה, ולעניות דעתי שוב מותר. גבי פיסטור זה מחלוקת הפוסקים, דעת חכם עובדיה שיש לזה דין של בישול. בואו נריץ את השאלות מה שאפשר. יהודי שואל, תמרים הביאו לו מסין, רצו להביא לו מתנה, הביאו לו תמרים, תמרים מיובשים, האם מותר לו? בעיה של אורלה אין לנו, של זה לא מצוי בתמרים, בעיה של תרומות ומעשות חוץ לארץ אין לנו, החשש, תודה רבה, כבודו ייקח מפה מה שיש, סודה, תודה רבה, החשש אולי שיפשו את זה במשהו, אולי יתיזו עליו חומר כזה או אחר מה שלא נראה לי, אבל אפשר לשטוף את זה ולהשתמש, אין בעיה. יש משקה טקילה, אם שמעתם על זה, משקה טקילה זה מגיע ממקסיקו, מקסיקני, יש עיר במקסיקו שנקרא טקילה, שם ייצרו את זה. ושמים בפנים תולעת עם כל מיני חומרים, התולעת תוקפת את ה... תודה רבה. כתבתי על זה בספר הכשרות למעשה, הבאנו שהרב אלישיב מקל בזה. אני כשכתבתי את זה, הבאתי את הרב אלישיב כי עסקתי בנושאים של כשרות, אבל לא חלמתי, יהודי מהעדה הקוצ'ינית התקשר אליי, הוא אומר לי, ראיתי מה שכתבת, אצלנו בעדה שותים את המשקה הזה, זה אנטיביוטיקה של החורף, וזה טקילה עם תולעת, והוא אמר לי מה שמים בפנים עוד כל מיני זה, ושותים את זה, האם זה בסדר? האמת, כששואל אדם שאלה, ופתאום זה הלכה למעשה, אמרתי לו, תן לי לבדוק. מה שעלה בידינו שכאשר לא שותים ישירות מהבקבוק, אני לא חושב שהוא יאכל את התולעת בטעות, אבל לפעמים יש הפרשות לאותה תולעת, מה שהבאנו ואחר כך מצאתי שכתב על זה הרב רווח ועוד, לסנן את זה, זאת אומרת לקחת איזה נייר פילטר או משהו ולמזוג את המשקה על ה... סמרטוט הזה על הנייר הזה, ומה שיוצא אפשר, אפשר לשתות ואין חשש. הרבה אנשים שואלים לגבי כרוב מפוקח מחרקים, אבל הוא לא עובר שטיפה, היום מתקשר אליי משגיח, אומר לי תקשיב יש פה איזה עסק והוא בכלל לא שוטף את זה, ישר הוא קוצץ את הכרוב בלי לשטוף. נכון שכרוב מפוקח הוא פחות נגוע, אבל זה לא לכתחילה, לכתחילה צריך לפרוס אותו לארבע כלחים, לפתוח אותו מעט, להשרות במים עם סבון, לשטוף ורק אז להשתמש. בדיעבד, אם קצצו כרוב שהוא מפוקח, אז אפשר להשתמש. הכי טוב. לקצוץ אותו ואז לשטוף הכי טוב.
בדץ בשר, בדץ שארית ישראל הספרדים, אין בעיה. בעופות אין בעיה. יש אנשים שחושבים שאם הכשרות היא אשכנזי, אז אנחנו הספרדים, אוי אוי, אסור לנו. לא, זה היה בדיעבד. כשרות של חב"ד, יש להם, של הרבי סטריצקי, ויש אנש, ויש להם כמה, ירוסלבסקי, יש כמה של חב"ד. אם זה שחיטה בארץ, אני יותר סומך. חוץ לארץ, בגדול, זה חלק רבנות, זה בסדר, אבל בסדר. לא יודע. אני הכי אוהב את אלה שאומרים לי, אומרים שככה, אומרים שככה. בסדר, מה, מי בדק? מי ראה? הרב של רוסיה? הרב בלזר קוראים אותו. נו, ואז מה, מה נעשה לו? הוא יודע. אני אומר לכם, יש רבנים שנותנים כשרויות, אתה רואה את השם שלהם מופיע על גבי כשרויות, והם לא מבינים מילה וחצי מילה בכשרות. אולי הם, יש להם ידיו רב להם בגמרות, בשולחן ארוך, יכול להיות. אבל אני לא רוצה לומר על אותו חכם שצילמו אותו, הוא בא לבדוק את השחיטה שלו. יחזיק את הסכין הפוך. היה, היה, צילמו את זה. רבותיי, רבותיי. אף פעם אל תתלהבו משמות. צריך לדעת מהצוות, מה... הפרשת חלה אדם שלא שומר תורה ומצוות. אם אני יודע בוודאות שהוא יפריש, כי אני רואה את ההפרשה, או אני השומר תורה עומד ומסתכל עליו שהוא מפריש, אין שום בעיה בדבר הזה. יש אנשים חושבים שאדם שהוא חילוני, אדם שהוא לא שומר תורה ומצוות, ממש אוי אוי, כמו גוי, ממש לא ככה, והפוך. כולך יפה רעייתי, צריך לראות את הטוב שבך. מלאים מצוות כרימון, מלאים מצוות כרימון. כפלח הרימון רקתך. ולכן, בסדר, צריך להחזיר אותם לאט לאט, אבל לא להסתכל עליהם כאנשים שלא קשורים. מישהו בכולל צחק עליי, אמר לי, אתה איפה מתפלל ביום כיפור? מתפלל עם העבריינים. יעני, אנשים שלא שומרי תורה ומצוות. אלה שצועקים ענינו, מגיעים לעננו, משמיעים את הקול שלהם, סוחבים. אמרתי לו, לעניות דעתי, הקדוש ברוך הוא אוהב את הסליחות של האנשים האלה יותר מהחצרות של האדמו"רים. ברור לי, ברור לי. איך, למה אתה אומר ככה? כי הקדוש ברוך הוא מחכה לשמוע את אותם אלה התינוקות שנשבו. אותם הוא שמח לשמוע. כן, אלה שכל השנה הוא לא שומע אותם. אבל, טוב. הלאה, עלי גפן מהגינה. ראשית כל, עלי גפן בעייתי, דיברנו על זה לא פעם. אשריה, שטיפה יסודית, לפתוח את הכפלים, לשטוף משני הצדדים. עדיף להרתיח לפני. מה לגבי תרומות ומעשרות? להלכה לא צריך תרומות ומעשרות. ולמה? תרומות ומעשרות דווקא בפירות. ועלי גפן זה לא מאכל שנועד, לא מגדלים אותה גפן בשביל העלים, אם כי יכול להיות שהיום כן, זה כבר נהיה תעשייתי מסחרי, אבל מכל הדין פטור מתרומות ומעשרות. אם אני עכשיו יבוא ויוכל, למשל מה שהתימנים לא עושים, גת, ואני צריך להפריש תרומות ומעשרות, לא משנה שלא אוכלים את זה, רק מוצצים את זה, לא צריך. למה? חוץ מכבודכם זה לא מאכל אדם. כל דבר שהוא לא מאכל אדם, נכון, עלי גפן, זה הולך טוב עם אורז ו... סליחה, מיץ לימון, אבל זה לא מאכל שחיה בהפשת אומות ומעשות. כבד לא מוכשר, כבד שלא הכשירו אותו, איך מכשירים אותו? בצליה לא הכשירו אותו, ומה? והכניסו אותו לסיר חמין בטעות. זה כבד שבישלו אותו לבד, דעת מרן להקל בדיעבד, אבל פה שהוא התבשל עם עוד מאכלים והוא הפריש דם, הוא אסר את הכל, מכילה לא להשתמש. הסיר גם צריך הכשרה, וגם כי הוא בלה דם, דם זה איסור. לבבות, שאל אותי יהודי, האם צריך לקרוע את החדרי הלב שבפנים? רבותיי, בואו, לפתוח את הלב צריך, לא צריך לקרוע שום חדרי הלב. פותחים את הלב לאורך, יש שם גושי דם, 2-3 גושי דם, שוטפים את זה ואפשר
וצולים אותו, וזה מצוין, לא צריך יותר מזה שום דבר. סיגריה אלקטרונית, סיגריה אלקטרונית לעניות דעתי לא צריך כשרות. יש שם את החומרים לא מן החי. ואמר לי מישהו, מה, איך מותר, איך מותר, ושואלים בצום, מותר? שאלתי את אותו אחד, אתה מברך על ה... אתה מברך לפני שאתה מעשן? שאתה צועק שיש לו טעם, אתה מברך? אומר לי, לא. אמרתי, למה אתה לא מברך? כי לא נכנס לי כלום. אמרתי, אז מה אתה רוצה? אתה מכניס עשן לגוף, בצום, תכניס עשן לגוף, מה הבעיה? אותו דבר מבחינת קשרות, אין לזה בעיה של קשרות, מה שאנחנו בדקנו, בפסח אנחנו מחמירים, להלכה אין בעיה. אלקטרוני, כן. ויסקי סקוטי, מיושן בחביות יין. זה לא קשר, זה קשר, זה לא מהדרין. בדרך כלל, בשנים המאוחרות, 15, 18, 21 שנים, שם יש יישון בחביות שרי, בחביות יין, ושם זה יותר בעייתי, זה קשר, זה לא מהדרין. מה? למה זה קשר? כי הטעם שיש שם, באמת אין לך יין ממש שמוסיפים. זה טעם, טעם בלבד, כתב את זה בשעות מנחת יצחק, כתבו על זה עוד פוסקים, זה לא רק שהוא בטל, הוא כל כך מזערי שלא... לא יחסו לזה באמת. אז הוא לא מאדרין, כי מאדרין זה לכל הדעות, ופה זה לא לכל הדעות. וויסקי הפשוט, סקוטי, 12 שנה, לא צריך שהופיע כשרות. בפרט של הג'וני ווקר, לא צריך שהופיע כשרות. קנה ויטמין C מחוץ לארץ, האם, בלי כשרות, האם מותר? התשובה היא מותר. למה? כי זה בליעה. אם אפשר לכתחילה לקנות ויטמינים עם כשרות, תבוא עליך הברכה. בדיעבד זה בסדר. מדיח כלים לבשרי וחלבי יחד, דעת חכם עובדיה להקל. אבל להוריד את השאריות מהצלחת. אחינו האשכנזים מחמירים. שמים בפנים סבון, כדור, סבון, חומר פוגם, ודאי. יטריות, הרבה פעמים יש להם נקודות שחורות, זה לא מחייב, זה לא בהכרח שזה מראה על נגיעות. אוקיי. טוסטר במקום העבודה. טוסטר במקום העבודה לגבי טבילה, לא צריך. למה? א', זה כלי חשמל ויש הרבה פוסקים שפותרים, ב', זה סחורה, ג', השואל אומר, תמיד שמים נייר רפייה, פרגמנט, בדיעבד, לא צריך להטביל את הטוסטר. יהודי קיבל על עצמו לאכול בשר חלק, האם הוא צריך להכשיר כלים? האמת שאתמול הייתי באשקלון בשיעור, ומאוד התרגשתי, אני שום דבר, זה זכות של הציבור, של השיעורים, ואומר שהוא שמע שדיברנו על... אומר לפני 3 שנים הוא היה בספינה ואומר לי הרב אומרים לי שזה בישולי גויים אני יכול לאכול אמרתי לו תעזוב בישולי גויים יש לי שאלה אחרת מה הקשות של הבשר אמר לי לא אבל בישולי גויים אמרתי לו אבל אתה מדקדק בדבר מכילה יותר חשוב מה הקשות של הבשר חוזר אליי לא קשר לא חלק אמרתי לו נשמה טובה לא לגעת אין לי בעיה בישולי גויים צריך לדעת איפה להחמיר אומר שאמרת לי את זה ברוך השם וכל המשפחה היום באשקלון וכו וכו וכו. תדעו לכם, לאכול בשר חלק מי שיכול לדבר, לשכנע, לקרב, לומר לאנשים שיבינו את המשמעות שזה טרף. ריגש אותי אותו בן אדם אומר שהיום הבן שלו בתלמוד תורה. ותדעו לכם, יש קשר בין מצב רוחני לבין המאכלות. אם אדם אוכל ומקפיד על קלה כבחמורה, גם הראש שלו מבין, גם הילדים שלו שאוכלים כשר, הולכים בדרך תורה ומצוות. אדם, אני סיפרתי פעם, אני אחזור על זה, יש לי יהודי בבית הכנסת במבשרת, שהוא היה, יצא מהצבא, הוא ועוד כמה חברים נסו לאן? להודו. הודו, השתבח הבורא.
מה יש לחפש? אני לא יודע. חיפשתיו ולא מצאתיו. חיפשו את עצמם. הגיעו לאחד הכפרים, היו רעבים, היה שם כמין מסעדה. מי אוכל כשר? אתאיסט, אותו בן אדם שאני מכיר, אומר לי, הייתי אתאיסט גמור. אין לי בעיה לאכול נחשים ועקרבים ו... בקיצור, הוא אומר שהוא יושב במסעדה, מגישים לו את האוכל, באמצע האוכל השתבח הבורא והתעלה היוצר, הוא מרגיש כאבי, באיזה תולעת, אין לו בעיה לאכול תולעים, מרגיש כאבי בטן, מתהפכת לו הבטן, חוץ מכבוד המקום צריך לשירותים. שירותים שם בהודו זה בית הכיסא דה פרסאי. אתם יודעים מה הכוונה בית הכיסא דה פרסאי? זה בול פגיעה, בול פגיעה. זה לשבת, כן, והכל שם יורד. אין אינסטלציה, אין איזה אינסטלציה. בקיצור, אתה לחוץ? בקיצור, הוא ישב שם, הוא יושב שם, הוא שומע רעשים, רעשים, רעשים. למטה, פחד? מה זה הרעשים? אולי זה איזה מחילה של איזה חיזבאללה, מישהו. בקיצור, הוא יוצא, תופס את ה... נקרא לו שף, את הטבח, אומר לו, תגיד לי, מה הרעש שם? אומר לו, מה אתם מזמינים במסעדה? פיג, בשר לבן, חזירון, זה האוכל שלו, מה שכבודו מוציא, זה האוכל שלו. כשיש הזמנה במסעדה, אני יורד, תופס אחד כזה, חותך אותו, שם אותו על האש, וזה מה שאתם אוכלים. זה מה שאתם אוכלים. אמר לי אותו בן אדם, יצאתי החוצה, הרמתי את העיניים, ואמרתי, ריבונו של עולם, אני נשבע לך שיותר אני לא אוכל לו כשר. היום הילדים שלו, לא בבית ספר דתי, בתלמוד תורה. איך זה יכול להיות? זה יש המון קשר. הוא רק קיבל על עצמו מאכלות אסורות, לא יותר מזה. זה העיקר, זה היסוד. אני סיפרתי לכם, פעם הייתי בבאר שבע, לפני כחצי שנה, ואחת סטודנטים וסטודנטיות חילונים, ואחת אומרת לי, טוב, אתה מדבר, אז אני לא יודעת מה, אני קיבלתי על עצמי שבת, מה עדיף, שבת או כשרות? אמרתי, את שואלת אותי? ולא בגלל שאני מתעסק בזה, כשרות. שאלתי את אבא שלי, אומר לי, טוב אמרת לה. למה? אומר, שבת זה כל כך הרבה, זה כל כך מסועף, היא תישבר. כשרות זה האלף בית ביהדות, זה היסוד של היהדות. אני פעם היה איזו ישיבה של נוער נושר במבשרת, והבן של כבודו גם היה שם. ובקיצור, היו שם איזו קבוצה שהם היו... הלכו לפני מנחם עליו השלום מגור. פני מנחם היה גר פה ביוסף בן מתתיהו. בקיצור, ונכנסו אליו. ואמרו לו, הרב, מה להתחזק? מה להתחזק? רבי, במה להתחזק? האדמו"ר מגור. הסתכל, אמר להם, לאכול כושר, תאכל כשר, להקפיד. יש שם אחד, הבן שכבודו מכיר אותו, אמר אין, אני קיבלתי אז קיבלתי, לא נוגע במשהו שאני לא יודע מי האבא ואימא שלו, מה הכשרות שלו, איזה כשרות, מה רמת הכשרות. היום הוא ראש כולל במודיעין אלית, ראש כולל. זה הכל מתחיל מהמאכלות אסורות. ותדעו לכם, אבל בכל אופן לגבי אותו יהודי ששואל, האם עכשיו הוא צריך להכשיר את כל המטבח? הוא היה אוכל לא חלק ועכשיו חלק. לא צריך להחמיר עליו. זה מחלוק את הפוסקים, לא צריך להחמיר עליו וזה בסדר. יהודי שואל, הוא מכין בירה, ובבירה יש לטת, לטת צהורה. האם לבד... מה, רבותיי, לטת צהורה מגיע מחול ויש בו הרבה בעיות של איסור חדש. צריך לבדוק תאריך ייצור, ויש לו את הזמן של הגדלה שלו באדמה. אם עבר על זה פסח, אז אין לנו בעיה. אחרת זה איסור חדש, בדרך כלל באמצע החורף זה בעייתי. ודאי, מצוי מאוד חדש, גם עם כשרות, כמו של KFOU, הם מקילים באיסור חדש בחול, בשונה מדעת מרן.
לא לסמוך. לא לסמוך. באמצע החורף, מתחילת החורף, להקפיד על איסור חדש. איפה שיש לי גלוטן, קמח, צריך להיזהר. טוסטר חלבי שנותנים נייר אפייה ומכינים בו פסטרמה בשרית. לא טוב. לא טוב. לא מכינים באותו טוסטר גם פיצה, גם חלבי וגם... לא, לכן בשום אופן לא. יהודי נמצא בדירה בחוץ לארץ, דירה של גויים, לא יודע, אולי באומן, לא יודע, עכשיו אני חושב, ושואל איך להכשיר את הסיר ואת הסכום, והחביבי. אפשר לקחת סיר שלהם, שעבר על זה, עברו 24 שעות, למלא אותו מים, להרתיח, שיגלוש, ואז הכשרנו את הסיר. ולאחר מכן אפשר לעשות במים הרותחים הגעלה על הסכום. גוי מוסלמי פתח יין לא מבושל, רבותיי, לא להקל בזה. הוא פתח את היין, הוא הרים את היין, גם אם הוא לא מזג, זה בעיה של סתם יינם ואסור. יהודי שואל לקנות סחורה, פירות וירקות, באבו גוש, אצלנו במבשרת, ליד מבשרת, קונה באבו גוש, מראה לו המוכר שכל הפירות והירקות מהשוק הסיטונאי פה בגבעת שאול. האם זה מספיק לדעת לגבי תרומות ומעשרות או לא? הרי גוי שמוכר סחורה של יהודי, מה הדין? חייב בהפרשת תרומות ומעשרות. אז עכשיו הוא לוקח את זה מהשוק הסיטונאי. אני צריך לחשוש למשהו או לא? דיברתי עם הרב אחראי על ההפרשת תרומות ומעשרות מטעם הרבנות הראשית, בידרמן, זה השם שלו. הרב וידרמן, והוא אומר שכל סחורה שנכנסת לשוק הסיטונאי, לעניות דעתי זה בכל הארץ. יש פיקשושים כלשונו, אבל בגדול זה מופרש תרומות ומעשרות. הפרישו, ולכן, אם אתה יודע שהערבי קנה את זה מהשוק הסיטונאי, אתה יכול לאכול. מה? שנייה רבנו, מה? לתאילנד מה לעשות? לאכול קוקוס? חבדניקים. אני דיברתי על זה, חבד השם ישמור אותם, אבל לא כל בית חבד זה מקום שאתה יכול להיות רגוע 100% בהכל. לא, מכילה. זה הרבה יותר טוב, אבל אני אומר לכם, סיפר לי יהודי שהיה בבית חבד, לא משנה איפה, במזרח, וכל הירק שם לא גוש כתיב, והוא ראה חרקים על התולה, על העלים. חרקים על העלים. לג'הנם, כן. כבודו מכיר את הפסוק מהשפות ירים אביון. לפעמים אדם שנמצא בהשפטות בכל מיני חורים בחוץ לארץ, משם ירים אביון, משם נדלק לו הניצוץ. אבל תביא אותו ליזדים, תביא אותו למוסף, לא ידלק. דווקא כשהוא נמצא בעמק הבכה, דווקא כשהוא נמצא. אתה יודע מה זה? כי נפלתי, קמתי. כיישב בחושך, דווקא במקומות האלה, הקדוש ברוך הוא מצית בבן אדם, ולכן אשריהם ישראל. רבותיי, דבר כמעט אחרון, במיה, במיה טריה, לשטוף את התרמיל ולחצות אותו, לשטוף ולחצות, יש זחלים בתרמילים הרבה פעמים, לפתוח את התרמיל, לשטוף את הבמיה, לאורך, כן. במיה קפואה, לא תן מה לשטוף, אבל כן לבדוק, לפתוח כמה אחדים ולבדוק, ולמה קפו יותר טוב, אבל עד שהוא נהיה קפו, הוא היה רגיל וצריך זהירות. כסמי שיניים בתא מנטה, אין בעיה. שום כלוף בקופסאות, דיברנו על זה, פשוט לשטוף את השומים האלה וזהו. למה? כי יש לו ראש, של, יש לו ראש למטה, ולכן אין לנו בעיה של... לינת לילה. מה זה? אבקת שום, חכם בן ציון יחמיר באבקת שום. למה?
הוא טען שאבקת שום זה בעיה של לינת לילה. יש מי שמקל. רבותיי, אנחנו נמצאים לפני שבת אחרונה של השנה תשפ"ד. צריך לנצל, לנצל. פעם היה בן אדם, לא עלינו, לא עליכם, מבני ברק, שחלה בסרטן ולא הסכים לקבל טיפולים. כימיותרפים, אמר מה עכשיו, שמשמור וגם אין הרבה סיכוי, כאילו, בסדר. הרופאים אמרו, נכון, הוא צודק, אבל עם טיפולים אפשר יהיה להאריך לו אולי, אולי עוד שנה וחצי, עם טיפולים. בלי טיפולים, חודש, חודשיים וזה נגמר. הבן אדם לא מוכן לקבל טיפולים. אבל סיפרו את זה לרב שח, עליו השלום. הרב שח עלה אליו הביתה, ואמר לו, אני מבין אותך, וזה זכותך מלאה לא לקבל. זכותך מלאה. אני זוכר שבדל החיים הייתי עם מור אבי אצל חכם בן ציון, דבר איתכם, לפני אולי 35 שנים. ואולי 30 שנה. ואשתו, עליה שלום הרבנית הדסה, ישבה על הספה והייתה צועקת, היא סבלה מ... לא עלינו סוכרת, ורצו לכרות לה את הרגל, היה לה נמק, ופחדו, והיא לא הסכימה, אמרה בשום אופן. הרב היה אומר, זה הרצון שלה, תעזבו אותה, תעזבו אותה. היא לא רוצה שיחרטו לה את הרגל, זה הרצון שלה. שמשמור. ואז אני זוכר שהיא צעקה, אמרה לו, הרב בן ציון, אתה מברך אנשים, תברך אותי, תברך אותי. הוא אמר לה, אני שמעתי את זה, הייתי נער צעיר, אין החבוש מתיר עצמו, אין החבוש מתיר עצמו, אני לא יכול. לא עלינו. בכל אופן, אותו יהודי מבני ברק שלא הסכים לקבל טיפולים, הרב שח חולה אליו, אומר לו, זכותך מלא. אבל יש לי לדבר, לומר לך משהו. יבוא, תעלה בפני בית דין של מעלה. ישאלו אותך שאלות, שאלות קשות. כמו את כל אחד. אתה יודע מה לענות? ישאלו אותך למה פה עשית ככה, למה ככה, למה ככה. אתה מוכן? איך אומרים? הכנת את עצמך להתייצב בפני בית הדין של מעלה? הוא אמר לו. אמר לו, אז הנה יש לך, בעזרת השם, שנה וחצי לדברי הרופאים. תכין את עצמך בינתיים. אמר, אם זה ככה, אני מוכן. אומרים בעלי המוסר, שבת אחרונה, שבת אחרונה, שלפני שאנחנו מתקרבים ליום, אתם ניצבים היום כולכם. כולנו עומדים ביום הדין. כולנו, כל מה שעובר עלינו, הכל, הכל נגזר בראש השנה. שמעתי את, יש איזה בחור ישיבה בן 17 במוצאי שבת שנהרג, משפחת יחיאל. הבן, קוראים לו נועם, השם, זכרונו לברכה. הוא חזר משבת חתן, הם היו במירון. הוא עשה תאונה עצמית, מהפחד, מהזקה, אבא שלו זמר, ירא שמיים. אבא שלו הספיד, זה ברדיו שמעתי את זה. והוא אומר, אם הייתי יודע שיגזר, ככה נגזר בראש השנה שעבר, איך הייתי מתנהג בחודש אלול? איך הייתי צועק בראש השנה, זועק מכל הלב. רבותיי, אנחנו מקווים בעזרת השם על כולנו רק חיים טובים, על כל עם ישראל. אבל אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים, שבת אחרונה של השנה. ותדעו לכם, קראנו בפרשה, אנחנו קוראים השבת, לא יובה השם סלוח לו, למי? יש רמב"ם מלכות תשובה שהשם סולח על הכל, הבא לאשת איש. אז איך אלוהי? אדם שאומר כי בשרירות ליבי אלך, לא יובה השם סלוח לו. אתה בא ונכנס לראש השנה, עזוב, יהיה בסדר, תביא תפוח בדבש, קצת עוגות דבש, רימונים,
נאכל הרבה, אולי בעזרת השם יש שנה מה זה טובה לפי העוגה. רבותיי, אוי, אמת, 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 אנחנו צריכים בעזרת השם, תדעו לכם, אנשים חושבים להשתנות, להשתנות, עכשיו אני אצדיק גמור, לא, לא זו המטרה, כי גם זה לא יחזיק מעמד. אתם ניצבים, תיקח קבלה אחת, אבל שאתה לא זז ממנה, תהיה ניצב איתה, משהו קטן. קריאת שמה, קריאת שמה למיטה. הרבה פעמים אומרים אותו אחד למעלה, שבע למטה, הוא נרדם, רגע, איפה הייתי? הוא לא זוכר איפה הוא היה, כבר מתחיל לראות את ה... וזה לפעמים קשה, אדם שעובד קשה, אדם ש... הוא רואה כוכבים, זמן קריאת שמה לכל הדעות. אז רגע, תיקח משהו לפני שאתה עייף, לפני שאתה עולה למיטה, לא צריך סמוך למיטה. תיקח סידור. תקרא קריאת שמע. אני אתמול אמרתי להם שם באשקלון, אני חייב לציין, הדרומים, אנשים כל כך חמים, אנשים כל כך טובים, באמת, עם אמונת חכמים. אמרתי להם, אני חושב ש... ודיברנו על זה פעם באחד השיעורים, אם אדם מתחזק, עוד מעט נדבר על זה בפרט, בפרט לא בראש השנה ולא בימים האלה, לא לדבר על אנשים. מתחילים לדבר איתך על פלוני, על אלמוני, גם עם אשתך, אני לא מדבר. לא רוצה לשמוע. אתה לא שומע, מידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא יבוא, המהלכים, המסתינים, המקטרגים, הקדוש ברוך הוא לא שומע. אם אתה תדון לכף זכות, זכותך עוד יותר גדולה. לנצל, לנצל את ה... אני אומר, אם זה עכשיו השבת, ואם זה הימים האחרונים, היה בירושלים לפני 90 שנה, אברהם הסתת, אתם יודעים מה זה אברהם הסתת? היה מסתת אבנים, יהודי באמת שומר תורה ומצוות, יום אחד בטעות את הפטיש שלו, לא פחות ולא יותר, על הרגל, על הרגל שלו, מרוסקת, ופעם הרפואה של פעם, אמרו לו תקשיב, יש ב... עם כבודו איסל בווינה, באוסטריה, יש מקום שאפשר יהיה לטפל, זה מסכן, אין לו כסף, אספו לו, אספו לו כסף הלוך, אמרו לפחות שיסע. באים בודקים, אומרים לו יש פה עלויות, המון עלויות, אפשר לטפל לך ברגל, אבל זה המון עלויות, לנצל, שינצל שלא יקרתו לו בר מינן. הלך, יצא משם בוכה, בוכה, זה סיפור שהיה. ראה אותו הקיסר שם, אחד המושל בוכה, אומר לו מה יש לך? הוא אומר, אני צריך טיפול ואין, הוא צריך טיפול ואין לו כסף. אז הוא כתב להם כל העלויות על חשבון בית הקיסר, תטפלו בו מה שצריך. באמת נגע לליבו, טיפלו, ראו, טיפלו בו הכל. חזר ארצה, את מי הוא פוגש? את הרב יוסף חיים זוננפלד, רבה של ירושלים, עליו השלום. הרב אומר לו, איזה יופי לראות אותך, ברוך השם, ניסי ניסים. הוא התחיל לבכות. אמר לו, למה אתה בוכה? הוא אומר לו, לא ידעתי מי זה הבן אדם, ראיתי אדם מכובד, לא הבנתי, אם הייתי יודע, הייתי אומר לו, שיעזור לי לחיים, יעזור לי פה, יעזור לי, שהייתי מבקש. הרב זוננפלד התחיל לבכות. הוא עצמו התחיל לבכות. הוא אומר, זה ראש השנה, אדם מבקש קצת זה, קצת זה, לא, תבקש, תבקש. ודיברנו פה באחד השיעורים, מה שהזוהר אומר, צופחים חוץ מכבודכם ככלב, הב הב, מדובר על אדם שלא יודע להודות על השנה שחלפה. אדם שיודע להודות, הוא הודה לקדוש ברוך הוא, ישב ערב ראש השנה עם דף ועט, הנה השנה ברוך השם, נשארו לי ילדים, אישה, בית, אוכל, עבודה, לא יודע מה, אני שומע, רואה, בריאות כמובן בראש הרשימה, ואז הוא בא לראש השנה, יכול לבקש, יכול לבקש כי הוא יודע להודות, הגרוע ביותר, בכל אופן לבוא ולנצל, לנצל את ה...
אני חושב שלקבל קבלה שאתה בן כך עושה, שזה לא קשה לך לעשות, כמו שעכשיו אנחנו נקבל על עצמנו, להניח תפילין. בסדר, נכן תפילין. זה קשה לנו? זה מסירות נפש להניח תפילין? לא. אתם יודעים, כתוב שלעתיד לבוא, יבואו שניים לבית דין של מעלה. אחד שעד גיל 50-60, גזל, נעף, חמאס, הכל. חזר בתשובה בגיל 60-70. השני היה קדוש וצדיק מבטן ומלידה. למי הקדוש ברוך הוא אומר שלום עליכם ראשון? שלום, שלום לרחוק, ואחר כך לקרוב. קודם כל הוא אומר שלום עליכם לרחוק. ולמה? הרחוק הרגיש את טעם העבירה. הרחוק היה שם. היה שם. והחליט לעזוב. קשה לו, ואני עוזב. את זה הקדוש ברוך הוא רוצה. הגמרא אומרת, אם אדם רואה שלא עלינו נכסיו מתמוטטין, מה יעשה? ירבה בצדקה. איך ירבה? איך ירבה? נכסיו מתמוטטין. כן. בדיוק הפוך על הפוך. תעשה משהו שקשה לך. אתה יודע שאתה נכשל ב-X, Y, Z, לא יודע מה, דווקא זה אתה, זה הקדוש בחוץ, את המסירות הזאת. אתם יודעים, יעקב אבינו עד גיל 63, המדרש אומר, חי בנחת. לקח את הברכות מעשיו, יא חביבי, בלגן, רדיפות, הכל הכל. באמצע הדרך הוא כבר הגיע לרמת הגולן, לגבול עם חיזבאללה. הוא נמצא שם, מה הוא נזכר? שהוא עבר במקום שהתפללו בו אבותיי, ולא התפללתי. יש הלכה להתפלל במקום שאבותיך התפללו? אין הלכה כזאת. הוא רק עשה פסיעה אחת אחורה, אבותיי, זה לחזור עשרות, מאות קילומטרים, עשה פסיעה אחת אחורה לכיוון ירושלים, כן? והוא נמצא עכשיו ברמת הגולן. מיד נעשה לו קיצור הדרך. על הפסיעה הראשונה. הקדוש ברוך אומר, אני רוצה לראות שאתה מראה משהו שאתה משתנה. ואני חושב ש... היות ולא נספיק לדבר לפני ראש השנה, בראש השנה מנצלים, א', יש עניין גדול בערב ראש השנה, מביא זה רב חיים פלאצ'י, לומר את כל הערב ראש השנה, את הפסוקים שם של הבאת ביקורים, ערב ראש השנה, שאדם בא עם הביקורים, את כל הפסוקים בחומש דברים מפרק כ"ו, פסוק י' א' עד פסוק י' א', יש שם 11 פסוקים לומר, ובאתי ואמרתי והודיתי לקדוש ברוך הוא, כל מה שמי שמביא ביקורים, אומר לא, בחומש דברים, פרק כ"ו, פסוק א', הקדוש ברוך הוא מכריז שאין לאותו בן אדם חובות. מה הרעיון? בפסוקים האלה אתה אומר תודה לקדוש ברוך הוא. תודה רבה. זה העניין שדיברנו. זה אחד. שתיים, כל הסימנים, הכל טוב ויפה. הסימן, הסימן, ודיברנו על זה, שאדם נכנס שמח לראש השנה. אדם יש לו דברים שמעציבים אותו, מפריעים את מנוחתו, ולכל אחד יש... להדחיק את זה, לא להיזכר בזה בראש השנה, לא לתת ליצר הרע. איך שאנחנו נעבור את הראש השנה, ככה יהיה לנו בשנה. לא דיבורים בטלים, לא כעס. לא צריך להיות, תעני דיבור. זה לפעמים משרה אווירת עצב. תשיר, תשמח, תדבר מה שצריך. לא, לא לנצל, לנצל את הזמן. יש... רב חיים פלאצ'י אומר, יאמר ברכת שהחיינו בליל ראש השנה לאט במה, ביראה ובשמחה, ויכוון להודות להשם שזיכה אותנו להגיע לרגע הזה, והוא סגולה שיגיע גם לראש השנה הבא בשמחה. עוד הפעם, איך שהחיינו וקיימנו והגיענו, כמה אנשים לא הגיעו. הנה יש לנו פה יהודי צדיק, השם יאריך ימיו בטוב, שעובד בחברה קדישה. כמה אנשים אתם קוברים ביום, אפשר לשאול? בערך, ארבעה? הרבה הרבה יותר, אה? מה, יותר? שישה? מגיעים לעשרה אנשים ביום? ואתם חברה קדישה אחת. רבותיי,
חי ייתן אל ליבו, פחד פחדים, פחד פחדים. אומר לך רב חיים פלאצ'י, אתה מברך שהחיינו בליל ראש השנה בשמחה, הגיענו. זה סגולה שאתה תבוא גם שנה הבאה ותגיד שהחיינו. אתם יודעים, אומרים שאנשים קונים פתיחת היכל לפרנסה, אבל גם החברה קדישה קונים פתיחת היכל לפרנסה. יש עניין גדול בראש השנה לומר תהילים. לומר תהילים, מה שאתה יכול, כמה שאתה יכול, יש בזה עניין גדול. לומר פסוקי דזמרה, שזה מכרית את כל הקוצים. יש עניין, אני לא יודע, סגולה לקנות סכין חדה בערב ראש השנה. זה סימן של הפרנסה, המלאך הממונה, חטב חף סופית, זה, את זה אנחנו צריכים, יש סגולה לדבר הזה. ועוד דבר, לכוון בקדושה של מוסף, איה מקום כבודו, לבקש, לבקש. הם צדיקים נסתרים, החברה קדישה צדיקים נסתרים, הם רואים בדיוק לאן החי הולך ולאן החי בא, יזכיר לו יום המוות, השם ישמור אותם, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יכתוב את כולנו, את כל המאזינים, את כל הצופים, לשנה טובה ומבורכת, שנת בריאות והצלחה, מי שצריך זיווג, הקדוש ברוך הוא שלח לו השנה בעזרת השם, שנה הבאה עלינו לטובה, מי שצריך בן זכר, בנים זכרים של קיימה, בבריאות ובשמחה, וישלח רפואה שלמה לחולים, ויחזיר את המפונים לביתם בריאים ושלמים, ואת החטופים. כן ירצון אמר אמן רבי חנניה בן עקשיא אומר הצעה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, ואיפה רבה עליהם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שכל נהיה בדברו.